אני אנסה ב-40 דקות הקרובות, פחות או יותר, לתת לכם איזושהי סקירה על הקשר בין דישון והתחממות גלובלית, מתוך השקפה שלי, של מה הקשר ומה ניתן לעשות. אוקיי, והמבנה של ההרצאה, אני אתחיל עם איזושהי הקדמה קטנה, שמסבירה את הקשר בין הדברים, אוכלוסייה, מזון, דשן, התחממות גלובלית, אז נתאר את העבודה שאנחנו עושים אצלי במעבדה בהקשר הזה, ואיזשהו סיכום ואתגרים לעתיד, כמו שאני רואה אותם. אז כולם מכירים את זה, זה לא סוד, אוכלוסיית העולם גדלה. ואפשר לראות פה בציר ה-Y במיליארדי אנשים את אוכלוסיית העולם, אנחנו כמו חיידקים, אנחנו בגדילה אקספוננציאלית. יש איזשהו צפי שהגדילה תתמתן באזור 2050, מה יקרה? אני לא נביא, אז אני לא יודע לומר, אבל באופן כללי ברור שאוכלוסיית העולם גדלה כל הזמן, וברור שצריך להכיל אותה, ומי שמאכיל את העולם, בין אם זה טוב או לא טוב, נכון או לא נכון, זה חקלאים, ובעצם נשאלת השאלה, האם אנחנו נצליח להכיל את אוכלוסיית העולם, וזו עבודה שפורסמה בעבר, ואפשר לראות פה מאוד מאוד ברור, זה הדגנים העיקריים בעצם מה שמאכיל את העולם, שהנקודות זה קצב התמיכה בגידול, הקו הישר זה התחזית לאיך נצליח, במידה ונצליח כל הזמן לשפר את הזנים ולשפר את הדישון, איך נצליח להמשיך את קצב הגידול ביבול, והמקווקו זה מה שצריך כדי להכיל את העולם, בקצב שהוא גדל, אפשר לראות באופן ברור שיש אי התאמה בין שני הדברים, כמובן מדובר על הזנה של עולם הערבים וכדומה, זאת אומרת, יש לנו אתגר מאוד מאוד גדול בעולם החקלאי לאיך להכיל את אוכלוסיית העולם הגדלה. עכשיו, כשאוכלוסיית העולם הגדלה, וכשאנחנו מדברים על חקלאות, החקלאות אנחנו כל הזמן מוציאים נוטריאנטים מהשדה, זאת אומרת, הצמחים לוקחים מהקרקע דברים, ואז אנחנו מוציאים את הצמחים, הצמחים בעצם לא מתים בשדה כמו במערכת טבעית, שיש כל הזמן מחזור של יסודות, אלא בעצם אנחנו כל הזמן מוציאים, זאת אומרת שכדי לא להגיע לדלדול של הנוטריאנטים בקרקע, אנחנו חייבים לספק יסודות רבים, אפשר לראות פה את כל הרשימה, זה לא כל היסודות, אבל של יסודות העיקריים, המקרונוטריאנטים שהעיקריים שכולנו מדברים עליהם תמיד זה NPK, שזה חנקן, אשלגן וזרחן, ואפשר לראות שבאמת חנקן, זה היסוד שבעצם צמחים צריכים הכי הרבה ממנו, אחרי שכמובן פחמן, חמצן ומימן הם מקבלים מהאוויר ומהמים, זה לא משהו שאנחנו צריכים לספק כיסוד, כמובן שצמח צריך מים, אבל אנחנו לא נדון בנושא הזה. אפשר לראות שבעצם חנקן הוא הנוטריאנט העיקרי בחקלאות, ולרוב הגורם המקביל בהרבה מאוד סביבות חקלאיות, ולכן יש חובה לדשן בחנקן, בדרך כלל גם בזרחן ובאשלגן, אבל חנקן הוא הגורם הראשון, שצריך לזכור תמיד שמדשנים, מי שיגביל את היבול, וזה נקרא החוק של ליבגז או ליבגז לא, זה היסוד שיהיה בחוסר. זאת אומרת, אנחנו מדשנים, תמיד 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 המטרה שלנו, היא שכל הנוטריאנטים, יהיו ברמה מספקת שלא תפגע ביבול, כי גם מחסור במיקרונוטריאנט יפגע ביבול, כמו מחסור במקרונוטריאנט. אבל אם אנחנו נסתכל על דשנים בעולם, ועל בעצם כמה דשן מוכרים, כמה דשן מייצרים, אפשר לראות כחול זה החנקן, שחור זה הזרחן, ואפור זה השלגן, אפשר לראות בצורה מובהקת שדשן חנקני זה בעצם הדשן שמייצרים ממנו הכי הכי הרבה בעולם. בצורה פי שתיים מכל האחרים לפחות. זאת אומרת, עיקר תעשייה של הדשנים בעולם הולכת בעצם לייצור של דשן חנקני, ואם אנחנו מסתכלים על היעילות של הקליטה של אותם דשנים שאנחנו מייצרים, אוקיי, ואנחנו מדברים על דגנים, וזה ממוצע עולמי, זה לא ספציפי, אז אפשר לראות שבחנקן, אנחנו עומדים על סביב 50%, איפשהו בין 40% ל-65%, בזרחן המצב יותר גרוע, 20%, ובאשלגן גם כן באזור ה-20%. זאת אומרת, לפחות 50%, אם לא יותר מהדשן שאנחנו מיישמים בשדה, לא מגיע אל הצמח.
ויש לזה השפעות סביבתיות מאוד מאוד גדולות, לדוגמה בחנקן, חנקן הוא גורם מספר אחד בעולם ליוטריפיקציה של גופי מים, בין אם זה מי תהום ומים מיליים, יוטריפיקציה זה בעצם שיש פריחת עצות, אחר כך העצות מתות, כשהעצות מתות הפירוק שלהם צורך חמצן מהמים, ובעצם יש סביבה אנוקסית וצמחים מתים, זה משפיע גם על כל האוקיינוסים, אפשר לראות שיש אזורים, כל הנקודות הכחולות פה זה בעצם אזורים שיש מחסורי חמצן, ויש dead zones באוקיינוס, וזה הכל בעצם נובע מייצור עודף ויישום עודף של דשן חנקני, ואם מסתכלים על זה בצורה עולמית, רק כדי לשים קצת את תעשיית הדשנים, איפה אנחנו עומדים, אז אני אנסה להסביר רגע את הגרף הזה, זה גרף של סטפן מעבודה בסיינס שפורסמה ב-2015, כל מה שבתוך העיגול הירוק הפנימי אומר שהכל טוב. זה אומר שאפשר להמשיך לחיות ככה לעד וכנראה לא נפגע במערכות האקולוגיות שעל פני כדור הארץ, וכדור הארץ יכול להתקיים. מה שיוצא בין האזור הירוק לאזור הכתום, אנחנו נכנסים לאזור של, יש לנו אי ודאות מסוימת, כשהחשש עולה ככל שאנחנו מתקרבים אל האדום, לגבי מה יהיה ההשלכות הסביבתיות של מה שאנחנו עושה ועל כדור הארץ, אפשר לראות באופן מובהק, שאם אנחנו מסתכלים על climate change, על שינויים גלובליים, שמים אותו פה, אפשר לראות שאנחנו יצאנו מהתחום הירוק, אבל אנחנו בטח ובטח שלא בתחום האדום, ולעומת זה אם אנחנו מסתכלים על הזרימות הביוכימיות, על המעגלים הביוכימיים בקרקע, אפשר לראות שזרחן וחנקן מעל כולם, בעצם זו מערכת שיצאה כבר כל איזון ביולוגי שאפשר לדבר עליו, ובעצם כדור הארץ לא נמצא במקום הכי טוב מהבחינה. אם אנחנו מסתכלים על דשני חנקן, אפשר לראות באופן ברור שהריכוז כל הזמן עולה, זאת אומרת, כמות הדשן, כמובן בהתאמה עם הצריכה עם הצורך בהגדלת התוצרת, כמות הדשן עולה. עכשיו, מה האתגר, זאת אומרת, למה אני כל כך הרבה מדבר על דשן חנקני? כי בעצם כל הייצור של דשן חנקני זה משהו שדורש המון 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 אנרגיה. מולקולת חנקן, ולא סתם, 78% מהגזים באטמוספירה שלנו הם חנקן, זה גז מאוד מאוד יציב, יש לו קשר משולש בין שני אטומים של חנקן, שמאוד מאוד מאוד קשה לשפור אותו, באופן טבעי זה נוצר על ידי ברקים שמפרקים אותו וכדומה, אז נוצרת אמוניה וצורונים אחרים, ואנחנו בעצם בצורה כימית, שתסתכלו, צריך טמפרטורה של מעל 400 מעלות ולחץ של 200 אטמוספרות, בעצם כדי לייצר, להפוך את אותו חנקן גזי, בתהליך שנקרא הברבוש, להפוך אותו לחנקן, מה שאנחנו קוראים לו חנקן ריאקטיבי, חנקן שזמין למערכות הביולוגיות שהצמח יוכל לקחת, וזה תהליך שדורש הרבה אנרגיה והרבה מאוד פליטה של CO2 בעולם שאנחנו מדברים בעצם על פליטות וגזי חממה. יעל, אם תוכלי רק לקבות את המיקרופון, אני אודה לך. תודה. עכשיו, אם מסתכלים על איזה גרף מרקע היסטורי, גיאולוגי, אפשר לראות פה בצד שמאל למעלה, זה ההיסטוריות הגיאולוגיות, אנחנו מדברים פה על מאות מיליוני שנים, אפשר לראות שטמפרטורת כדור הארץ משתנה לאורך כל ההיסטוריה שלנו, אוקיי? בהתחלה הוא היה גבוה, אחר כך הוא יורד, הגענו כבר לפני 10 מיליון שנים, אנחנו מגיעים לאיזשהו ממשיך תהליך ירידה עד ללפני מיליון שנים, פחות או יותר, ובמיליון שנים האחרונות כל הזמן יש עלייה וירידה, לפני 100,000 שנה כנראה שבכלל היו אגמים בכתבים ולא היה לנו כל כך קרח בכתבים, אפשר לראות שהיינו בתקופה קרחונית, וב-10,000 השנים האחרונות, מה שנקרא הולוקן, מאוד מאופיין ביציבות מאוד מאוד גדולה אקלימית יחסית. אוקיי? ואפשר לראות שבקצה שלה, שאנחנו נמצאים פה, באזור האדום, פתאום אנחנו יוצאים מאיזשהו האזור שהיינו רגילים אליו, ואפשר להסתכל עליו, אם אנחנו מסתכלים על הממוצעים של מה שקרה לאורך כל השנים, אוקיי? יש לנו שהקו האמצע זה הממוצע, אוקיי? הממוצע בין 1901 ל-2000, זה בעצם קו האמצע, ואפשר לראות מתי היינו מעל, מתי היינו מתחת, אפשר לראות מגמה מאוד מאוד ברורה של עלייה. יש ויכוחים, ואני לא אכנס לוויכוחים האלה, באמת, האם אותו שינוי ועלייה שאנחנו רואים עכשיו,
האם היא נובעת מתופעות טבעיות, וכמו שראינו בעבר יש מחזורים טבעיים של כדור הארץ, או האם זה נובע בעיקר מפועלות אנתרופוגנית. מה שאי אפשר להתווכח איתו זה שאם אנחנו מסתכלים על גזי החממה העיקריים באטמוספירה, שכולם מכירים את הפדח או CO2, פחמן דו חמצני, אפשר לראות עלייה מאוד מאוד ברורה, במעל 100 PPM כבר, מעל מ-1960 עד היום עלינו בכמעט 100 PPM, עכשיו יודעים שזה גז חממה, כשאנחנו מדברים על גזי חממה, אנחנו בעצם מדברים על הפוטנציאל לקלוק קרינה לאורך 100 שנה, איך זה ישפיע לאורך 100 שנה על התחממות כדור הארץ, לקרינה אינפרה אדומה, ושני גזים נוספים שאנחנו נוהגים להסתכל עליהם בחקלאות, זה בעצם חמצן דו-חנקני או נייטרוס אוקסייד או גז צחוק או N2O, איך שרוצים לקרוא לו, שפוטנציאל החימום שלו הוא גבוה כמעט פי 300 של CO2, שאנחנו קוראים למונח הזה CO2 equivalent, זאת אומרת, מולקולה אחת של N2O אקוויוולנטית ל-300 מולקולות של CO2, פחות או יותר מבחינת הפוטנציאל חימום, כדי לעשות את זה פשוט. ובנוסף יש לנו את המתאן, שהוא פחות או יותר פי 20 מפדח, ה-CO2 אקוויוולנט שלו. סליחה? ומה שמעניין לראות, זה מעניין לראות שבעצם גם ב-N2O וגם ב-CH4, הפליטות העולמיות באות בעיקר, באחד ב-N2O, מחקלאות. והשאלה היא באמת, אם זה N2O, הוא מגיע מדשנים חקלאיים, ומה אנחנו יכולים לעשות, מה הקשר בין שני הדברים האלה? ואם נסתכל קצת על מגמה עולמית, זה CO2 equivalent, לכמה פליטות מגיעות מחקלאות, אפשר לראות שחקלאות בממוצע, אוקיי, עכשיו היא עומדת, היום היא כבר עומדת על סביב 14%, פחות או יותר, זה תלוי על איזה עבודה מסתכלים, אבל באזור בין 15-20% מהפליטות העולמיות של CO2 equivalent נובעות מחקלאות, ואפשר לראות פה מגמת ירידה. עכשיו, מגמת הירידה הזאת לא מעידה על התייעלות בחקלאות, היא בעצם מעידה שחקלאות צומחת יותר לאט מתעשיות אחרות, ואפשר לראות פה שאנחנו מסתכלים על בפליטות, שזה בעצם N2O ומתאן. מחקלאות אפשר לראות שאנחנו עדיין כל הזמן במגמת עלייה, ואפשר לראות מ-2000 עד 2018, כל הזמן הפליטות עולות, וזו מגמה שלא נעצרת. זאת אומרת, על אף שיחסית תרומת החקלאות לעולם קטנה, בערך אבסולוטי, התרומה שלה לחלק מהגזים, ובייחוד אפשר לראות פה תרומה מדשנים כימיים, התרומה עולה כל הזמן. עכשיו, אני לא הולך להתייחס כל כך למתאן, כי מתאן, בטח בחקלאות ישראל, בסביבות יובשניות או יובשניות למחצה, אין לנו כמעט פליטות של מתאן, נהפוך הוא, הקרקעות שלנו בדרך כלל מספקות מבלע למתאן. יש לנו מתאן סביב, בעיקר זה נובע מתעשייה של בעלי חיים, מלייבסטוק ומניור, אני לא מתעסק בזה ולכן אני לא כל כך אתייחס לזה, אבל להכיר את זה זו בעיה, בישראל יחסית, בטח אם נהיה בוולקני, אז יש ריכוזים יחסית גבוהים וזה בזכות הרפת שיש לנו שם, וזה משהו שנוצר באופן טבעי מתהליך הפרמנטציה בקיבה של הפרה, אין דרך כל כך למנוע את זה באופן ישיר, חוץ ממחקרים שונים על תוספי מזון ועל מיקרוביולוגיה וכדומה, אבל אני לא אכנס לזה, אני מדבר על הדשנים הסינתטיים, שהם עיקר העבודה שבה אני מתעסק. דבר נוסף שחייבים לזכור, וזו עבודה מעניינת שפורסמה לא מזמן, אם אנחנו מסתכלים מצד שמאל בעצם על הפליטות גזי החממה, ואנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו מסיימים איפשהו באזור 20-30 אופטימיים, האדם משנה את צריכת הדלק הפוסילי שלו, ובעצם אנחנו מפסיקים פליטות, כמה זמן ייקח עד שהריכוזים באטמוספירה ירדו? ואני מזכיר לכם שאנחנו מדברים על מתאן ועל נייטרוס אוקסייד, אנחנו מדברים ב-CO2 equivalent תמיד, כאילו אנחנו רואים שווה ערך, ואפשר לראות, אם כל הגזים בחממה, בעצם כל גזי החממה היו מתאן, אם אנחנו בצהוב, 100% מתאן, אפשר לראות שקצב הדעיכה היה הרבה יותר מהיר, מאשר אם זה היה רק CO2. לעומת זה, אם כל גזי החממה היו N2O, קצב הדעיכה היה איטי יותר, ובפועל הקו הסגול הוא איזשהו ממוצע של כולם ביחד, של מה שיש לנו היום, אבל
בעצם אחד השאלות, האם הדרך שבה אנחנו מקמפים גזי חממה, כ-CO2 equivalent, היא בכלל דבר נכון לעשות. יש על זה דיון, אני קטונתי, אני רק מציג את הנקודה ואת הבעיה. אז בעצם אם אנחנו מסכמים, אנחנו צריכים לייצר הרבה יותר דשן, יותר מזון, צריך לצמצם את הפגיעה בסביבה, ולמזער את פליטת גזי החממה, וכל זה מבלי שדיברנו בכלל על לשנות את הרגלי הצריכה שלנו היום. שזה גם לא משהו שאני עוסק בו. אז בעצם בעבודה במעבדה, בקבוצה אצלי, מה שאנחנו בעצם מנסים לעשות, זה אחד, למדוד פליטות של N2 או מחקלאות, וזיהוי גורמים שמצמצמים אותם, לימוד צרכי ההזנה של הצמחים במעבדה, כי בעצם אנחנו רואים, אם אנחנו נוכל להקטין תשומות, ולהבין בדיוק מה הצמח צריך, אז נוכל גם לצמצם בתשומות, בדרישה האנרגטית לייצור הדשנים, פיתוח שיטות לניטור של יעילות קליטת חנקן ברמת השדה, זאת אומרת, אחרי שבמעבדה למדתי מה אני צריך לתת, אני צריך לראות בשדה מה בפועל קורה, ובנוסף על חמצן, כי כל התהליכים בערך זקוקים לחמצן, ואני אסביר את זה קצת יותר לעומק בהמשך. אז רגע לפני שנגיע לכל פעולה ופעולה, קצת שמדברים על דישון בחנקן, יש באנגלית, זה נקרא 4R stewardship, אני תרגמתי את זה לעברית ל-4 הממים, אוהבים או לא אוהבים, אפשר לדון בזה אחר כך, שבעצם כדי שנוכל לדשן כמו שצריך, חנקן או כל דשן אחר, צריך לדעת איפה ליישם את הדשן, את המיקום שלו, צריך לדעת מתי לשים את הדשן, מה המועד כדי שזה יתאים למתי שהצמח צריך, צריך לדעת את המינון, מה המינון שיבטיח קליטה ויבול אופטימלי, וצריך לדעת מקור, זאת אומרת באיזה צורה של דשן או איזה צורה של חנקן לתת לצמח כדי שיהיה לנו ניצול מרבי של כל המשאבים ונוכל להגיע בעצם למצב של win-win כללי. כשאנחנו מדברים על דשנים בחקלאות, על דשני חנקן שמובילים לפליטות של גזי חממה, אנחנו מדברים על שלושה צורנים עיקריים, אוריה, שהוא בדרך כלל הדשן הכי זול גם, כי אפשר להגיע בו לריכוזי חנקן הכי גבוהים, אפשר להגיע לדשן ש-46% ממנו הוא בעצם חנקן, האטום הכחול שרואים פה, המון וניטרט. עכשיו, כשאנחנו שמים אותם בסביבה, כולם מושפעים מתהליכים מיקרוביאליים בקרקע. והתהליכים המיקרוביאליים בקרקע מובילים לפליטה של גזים נוספים, גז אמוניה שהוא גז ריאקטיבי, שהוא לא גז חממה, אבל הוא יוצר בעיות משל עצמו שלא ניכנס לזה, וחמצן דו-חנקני או N2O, שמופיע פה, והוא גז החממה שדיברנו עליה, והכל מופעל על ידי פעולות מיקרוביאליות שמפרקת אוריה לאמון, אמון עובר תהליך ניטריפיקציה, באמצע נוצרת ניטרית, זה אוכלוסיות מיקרוביאליות שונות, זה בעצם החמצן דו-חנקני קורה לי גם בתהליך ניטריפיקציה, וגם בתהליך דניטריפיקציה, שזה מנגנון הפוך שניטרט מחוזר לניטרית, ואז הוא ממשיך דרך חמצן דו-חנקני, מגיע עד לחנקן גזי. אז בעצם יש לנו כל המערכות הביולוגיות בקרקע ופליטת הגזים נובעות מפעילות של בקטריות בקרקע, ובגלל שזו פעילות ביולוגית, זה מאוד מאוד מושפע מזמינות המים, מזמינות הפחמן בקרקע, מנוכחות של חומרים שיפגעו בפעילות של חלק מהאוכלוסיות המיקרוביאליות, או לא בכולם, מההרכב של האוכלוסייה, מאיזה צורת חנקן יש לי בקרקע, וכמובן מכמה חמצן יש לי בקרקע, כי זה תהליכי חמצון חיזור קרקע שמתרחשים. עכשיו, כשאנחנו באים ומדברים ב-IPCC, ב-International Panel of Climate Control, בעצם שהמומחים ישבו ואמרו, אומרים, אוקיי, הפליטות מחקלאות של N2O הן באזור 1% מהחנקן שמיושם. זאת אומרת, אם אני שמתי 100 קילו לדונם של חנקן, אז קילו אחד התנדף לי כ-N2O. זה המספר שהיה נהוג להשתמש בו. ובעצם השאלה, אחד השאלות הראשונות שאנחנו עובדים עליהן בעבודה אצלי בקבוצה, זה איפה אני דוגם? אם יש לי חקלאות בעל חקלאות גשם, אז התפלגות הגשם במרחב, בטח בסקלת השדה, אני יכול אולי עוד להניח שהיא אחידה, ואז זה קצת פחות משנה איפה אני דוגם. מצד שני, אם אני נמצא בהמטרה או בטפטוף, יש לי הבדל בכמות המים והדשן לאורך החתך, המרחק ממקור המים. אז איפה אני צריך למקם את מערכות המדידה שלי כדי להגיד מה מייצג את השדה, כי בסופו של דבר, אם אני רוצה להגיד כמה גז נפלט, אני צריך למדוד, עכשיו אני מודד נקודה אחת, ועליה אני צריך להשליך על השדה,
ובנוסף, אם יש לי מערכת טפטוף, אני יודע שכל המים כבר נמצאים פה, אם נסתכל על מערכת טפטוף, רק כדוגמה, אז האם אני צריך לשים את הכלי המדידה שלי, שהטפטפת בתוכו, מצד לו, ואיך זה בהשוואה למקום שבכלל לא שמתי את כלי המדידה בעצם, מה השפעת מערכת המדידה שלי, על השטפים שאני אמדוד, ומה זה מייצג באמת את מה שקורה בשדה. זה בעצם שאלות שאנחנו מנסים לענות עליהן לאורך תקופה. שאלה נוספת זה אם אני יודע איך לדגום, השאלה היא גם מתי לדגום. בגלל שזה מערכות ביולוגיות, אפשר לראות פה, וזה גם עבודה שפורסמה לא מזמן, וכל נקודה מייצרת מחקר שונה, זה מאיזושהי עבודה של מטה-אנליזה שהם עשו. אפשר לראות שיש הרבה מאוד מערכות ששיא הפליטה הוא ביום. ויש איזושהי התפלגות, כמו שאפשר לראות פה בצד ימין, שזה הפליטה של ה-N2O לעומת השעה ביום. אפשר לראות ששיא הפליטה באמת בדרך כלל הוא לקראת הצהריים, ואז זו השעה שבדרך כלל דוגמים בפליטות של גזים. מצד שני, זה המערכות האלה. מצד שני, יש מערכות שבעצם שיא הפליטה היא בלילה. ואם ניתרתי אותם ביום, אז בא בעצם מייצג מה שמדדתי. ויש מערכות שבכלל אין הבדל בין היום לבין הלילה. אז אולי זה לא משנה מתי אני דוגם, והמערכות האלה הרבה פעמים הן לא קבועות בזמן. זאת אומרת, מערכת שאם עכשיו אני מגדל בשדה חיטה, יכול להיות שהיא תפעל בצורה אחרת, וברגע שאני אוריד את החיטה היא תפעל בצורה אחרת, וברגע שאני אשים גידול אחר זה יפעל בצורה אחרת, וגם יכול להיות שגידול חיטה על גידול חיטה ייתן לי תוצאה אחרת. זאת אומרת, זה מערכות ביולוגיות מאוד מאוד דינמיות בזמן, ולכן יש פה שאלה גדולה על מתי אני דוגם. קצת תוצאות ממה שאנחנו עושים, אז לגבי מיקום המדידה, מה ההבדל אם אני מודד שהטפטפת נמצאת בתוך אזור המדידה או לא בתוך אזור המדידה, אפשר לראות כחול אל מול אדום, שיש הבדל מאוד מאוד גדול ביניהם, עם היחסים, ובספרות נהוג למדוד גם ככה וגם ככה, עכשיו שמנסים להשוות תוצאות, מה זה אומר? בנוסף, השפעת מרחק מהטפטפת, עבדנו על זה לא מעט, בעצם מצאנו איזשהו קשר שקושר בין המרחק, בין בעצם כמות המים שיש בקרקע והנוטריאנטים, שהם פונקציה של שטף הטפטפת והמרחק ממנה או הממטיר, ואז בעזרת זה אנחנו יכולים להגדיל ובעצם לעשות אינטרפולציה מרחבית יותר מדויקת, מאחר ואני לא מודד רק בנקודה, עכשיו בעצם אני יכול לקחת נקודה אחת במרחב, לא משנה איפה זה מרחק, זה במקרה הזה ממטיר, מרחק מהממטיר, לא משנה איפה אני מודד, אני יודע להגיד, אם אני יודע מה הספיקה של, של אותו ממטיר או טפטפת, אני יכול לחשב מה השטף על כל המרחב, ואנחנו מנסים באמצעות מודלים להבין מה את הקשר בין צורת המדידה, ופה אפשר לראות שזה, לדוגמה, השפעה עם גליל, אותה מדידה כזה שאני עובד איתו בקוטר 20 סנטימטר, לעומת המרכז שזה באזור פליטות, שבעצם אין לי בכלל שום הפרעה, מה ההשפעה של גודל כלי המדידה שאני עובד איתו? לרוב, אנחנו עובדים עם גלילים בקוטר 20 סנטימטר, כי זה זול וקל לנו לעבוד, זה פשוט צינורות פלסטיק, כאלה צינורות ביוב שחותכים, יש כאלה שעובדים עם צרים יותר, נהוג בספרות באזור ה-15 סנטימטר, מה המשמעות של זה? מאוד מאוד תלויה בסוג הקרקע, ואנחנו מנסים להבין בעצם את הקשר בין הקוטר של מה שאנחנו, של כלי המדידה, איך הוא משפיע בסופו של דבר על המספרים שאני אמדוד, כי תמיד אני אקבל מספרים, אבל מה הם מייצגים באמת ביחס לשדה? שוב, מאחר וזה במערכת ביולוגית, אחד הדברים שמאוד מעניינים אותי, ושאנחנו עובדים עליהם בקבוצה, זה מה ההשפעה של איכות המים, סוג המים, ממשק ההשפעה וסוג הדשן, ואפשר לראות פה תוצאות ממחקר שעשינו במטע אבוקדו, אפשר לראות פה כמה תוצאות מעניינות, זה בעצם הצטברות, זה כמה CO2 מפלט לאורך זמן, אוקיי? בעונות שונות אפשר לראות שזה משתנה, דבר ראשון שאפשר לראות זה שהשטפים הם לא קבועים בזמן, יש לנו עונה אחת, דישון ב-2018 שהשטפים היו נמוכים, ואחר כך על אותו מטע, באותו מקום, דישון ב-2019, השטפים היו יותר גבוהים. אוקיי? אז מה השטף שקורה במטע הזה לאורך שנים? אני לא בטוח שאני יודע להגיד את זה. אוקיי? והאם אני משקה בקולחים, או האם אני משקה בשפירים?
לכל הפרמטרים האלה יש השפעות, וההשפעות האלה הן לא תמיד קבועות, שוב, כי זה מערכות ביולוגיות שהן דינמיות בזמן, ובסופו של דבר אנחנו מנסים לקבל לאורך זמן, לאורך שנה, שנתיים, שלוש, תמונה על מה קורה ומה ההשפעה של אותו משטר דישון, או משטר השפעה, או סוג הדשן שיישמנו, בעצם איך הוא משפיע על הפליטה של הגזים, שהמטרה שלנו שוב, היא למצוא מה האופטימום שהוא הכי נכון לצמח, ומוביל לצמצום של פליטות גזי החממה מהשדה. עכשיו, זה איך אני מנטר. עכשיו, השאלה בעצם, אם אנחנו דיברנו גם על התשומות, מה הרעיון, איך אני שם את התשומה הכי נכונה, ואם דיברנו על אותם הארבע ממים מקודם לניהול חנקן, אז בעצם המטרה שלי, וזה הרבה עבודה שנעשית בגילת, וגם אנחנו עושים אצלנו, זה בעצם להבין את מה שנקרא קום הקליטה, או כמה חנקן, או כל יסוד אחר, הצמח צריך מתי, כי ברגע שאני אדע את זה, אני אדע לשים רק את מה שהוא צריך, ושלא ילך לסביבה, ושלא יתנדף, אם אני אדע גם מה הדרך הכי נכונה לשים את זה לצמח ולסביבה. והמטרה שלי היא להתאים תמיד בין השניים, אפשר לראות את מה שהצמח צריך, לבין מה שהוא לוקח, והמטרה כמובן היא להגיע ל-100%. אז את זה אני יכול ללמוד במעבדה ולדעת, שזה נראה הרבה פעמים ניסויים כאלה, ניסויי ליזימטריים, וזה מאפשר לי לעשות אופטימיזציה לתשומות, אני יודע מה הדשן שהכי נכון להשתמש בו, מתי לדשן אותו, כמה, מה התגובה של הצמח, מה מתנדף, מאיזה דשן, כמה נשטף, כמה נקלט וכדומה, אז את זה אני יכול ללמדוד במעבדה בצורה יחסית מדויקת ומבוקרת, ואז כשאני מגיע לשדה אני שואל, אוקיי, מה אני צריך לתת לשדה? בין אם זה במטעים או בין אם זה גדש, מה אני בעצם צריך לתת לצמח, אם אני רוצה לצמצם תשומות, אז דבר ראשון שאני שואל את עצמי זה, מה יש בקרקע, כמה אני צריך, וזה קצת, אני אוהב לקרוא לזה, זה כמו מזווה, שאני אבוא ויסתכל בבית, מה בסופו של דבר יש שאני יכול לאכול, צד שני אני צריך לראות מה בפועל הצמח אוכל, ובשביל זה אני צריך לנטר את הצמח כל הזמן, לעקוב אחריו, שזה קצת כמו בדיקות דם אצל בני אדם, או כל דבר כזה, אוקיי? שזה מאפשר לנו לקבוע מה נקלט בפועל על ידי הצמח. והשאלה היא איך אני מתמודד עם השונות במטע, כי יש לי עצים גדולים ועצים קטנים, ויש לי עצים עם הרבה פרי ומעט פרי, או בין אם זה חיטה או כל צמח אחר, יש לי שונות מרחבית מאוד מאוד גדולה. אז מה שלמדתי במעבדה, איך אני בעצם הופך אותו עכשיו לשדה, ואיך זה משפיע על הפליטות גזים שלי, השונות בין גודל היבול וגודל העץ, או גודל... וצפיפות היבול וכדומה, כי הם ישפיעו לי על התנאים בקרקע, על הרטיבות, על הזמינות ניטריאנטים, כל אלה לנושאים שאנחנו מנסים לחקור ולהתמודד, גם בשדה וגם במעבדה. אחד הדרכים שאנחנו עובדים, וזה בשיתוף עם טרין ועם ערן רווה, שאנחנו מנסים להבין גם ברמת השדה מה בעצם צריך, שהשאלה, האם אני יכול לדעת מה מצב ההזנה של כל עץ? עכשיו יש לנו בעיה שאנחנו לא רוצים לעשות אנליזות כימיות לכל עץ, שוב, כדי להקטין את ה... בסופו של דבר אנחנו רוצים לתת לכל עץ את מה שהוא צריך. לא חדש שיש קשר בין כלורופיל, אפשר לראות שבכלורופיל יש לא מעט חנקן, ואפשר לקשור בעצם בין ריכוז הכלורופיל לריכוז הכלורופיל בעלים בעצם למצב ההזנה של העץ. וזה עבודה שאנחנו עושים כבר לאורך כמעט 3 שנים, שאנחנו מנסים לקשור בעצם בין תכולת חנקן, שזה בציר ה-X, תכולת חנקן בעלים שאנחנו מודדים במעבדה בצורת כימית רטובה, לבין מה שאנחנו רואים בחישה מרחוק. היום אנחנו עומדים על קשר של חוזק של בערך 70% יכולת חיזוי של מה מצב ההזנה של כל עץ ועץ לפי בדיקת העלים. וברגע שאני יודע את המידע הזה, אני עכשיו יכול לקחת כל עץ ועץ במטע, ולהגיד, אוקיי, מה מצב ההזנה שלו? שאני יכול להגדיר תחומים של מה זה טוב, מה זה לא טוב, האם הוא בחוסר, לדוגמה האדומים, האם הוא בעודף, לדוגמה הכחולים פה, ואני יכול לעשות את זה על כל חלקה ברגע שלמדתי את זה. ובנוסף, אוקיי, אני גם יכול להגיד, איך אני מנהל עכשיו את ההשקיה, האם... התחולת חנקן היא בעודף או בחוסר, ועכשיו, האם אני צריך לדשן את כל המטע באותה כמות? עכשיו, מבחינה טכנולוגית, עוד אין לנו את הטכנולוגיה לתת לכל עץ מה שהוא צריך.
נכון להיום. אבל כן, היום אנחנו במקום שאומרים, אם אנחנו רוצים לצמצם תשומות ולצמצם פליטות, כי בסופו של דבר, איפה ששמים דשן חנקני, שם הפליטות הכי גדולות של N2O, יש קשר ישיר מאוד מאוד ברור שברגע שדישנתי, הפליטות עולות באופן מובהק, והן דואחות כתלות בימים לאחרי הדישון, עד שבדרך כלל לוקח בערך שבוע וזה חוזר לערכי רקע. ובעצם אם אנחנו נבין יותר טוב מה קורה במטע ומה הצריכה של כל עץ, אנחנו נוכל לצמצם את התשומות ובכך גם לצמצם את הפליטות שנובעות מייצור הדשן וגם ממה שבסופו של דבר נפלט בשדה עצמו. ואז השאלה גם נשאלת, האם מה שאני מודד בחישה מרחוק או מה שאני רואה, האם זה באמת גם מה שקורה בקרקע, ובעצם תמיד אני צריך למדוד מה קורה בקרקע, בעצם לפתח שיטות לנטר את כל הפרמטרים האלה שדיברנו עליהם קודם, אם זה זמינות פחמן וכדומה, איך אני עושה את זה בשדה, אז יש כל מיני דרכים שאנחנו עוקבים גם אחרי תכולת הרטיבות, גם אחרי הרכב המים בקרקע, ובעצם אנחנו מנסים כל הזמן ללמוד על מה קורה בתת הקרקע. זה לדוגמה ממתא שקד שיש בו מערך ניטור, יש לנו מערכות ניטור בכל מיני מתאים, היה לנו במתא אבוקדו עד לא מדי ו... עד לא מזמן, סליחה. ואפשר לראות, מה שאני רוצה להראות לכם, שזה נובע מהשונות בעצם של אותם עצים, שיש לנו הבדלים בגודל העצים, פה זה בעצם ריכוזים שמדדנו לאורך שנתיים, בתת הקרקע, אפשר לראות את טווח הריכוזים, שהטווח, הקו הכחול פה בעצם מייצג את התקן למי שתייה, מה נחשב כבטוח לשתות, זה כחול ושמאלה, מה לא, זה ימינה, אפשר לראות שבתוך מטה, שמקבל כל המתה את אותה כמות מים ואותה כמות דשן, יש לי שונות מאוד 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 גדולה, ואז קשה לי להגיד, האם החקלאי הזה הוא טוב או לא טוב, אם יש עץ שיכול להיות שיראה לי שהכל 100%, ועץ שיראה לי שהכל נורא והיום, אז יש לנו בעיה מאוד קשה על איך להתמודד עם שונות מרחבית במתה, יש הרבה עבודות שעובדים על זה, ובחישה מרחוק אנחנו מנסים, אותו דבר ב-N2O, שאנחנו מדברים על פליטות על פני השטח, אפשר לראות פה זה מדידות שעשינו מאיתת הקרקע עד לעומק של 60 סנטימטר, לנסות ללמוד מה השטפים. גם פה יש שונות מאוד מאוד גדולה במרחב ובזמן ובעומק. ואם אני רוצה לצמצם את הפליטות, אז על איזה עומק אני צריך להתמודד? האם זה פליטות מעומק הקרקע, ואז איך אני מחמצן את תת הקרקע, איך אני משפר את התנאים בתת הקרקע כדי למנוע פליטות של גזים, או אם זה על פני, קרוב לפני השטח מה אני עושה, וזה שוב מערכות דינמיות שאנחנו מנסים ללמוד אותן. דבר נוסף שאנחנו מנסים לעשות, בעצם בגלל שחמצן הוא גורם כל כך דומיננטי גם לצמח, לכל מה שהוא צריך, וגם לכל תהלכי הפליטה, היום אנחנו עובדים על מחקרים שונים עם לנסות לשפר את זמינות החמצן בקרקע, ואפשר לראות פה את החמצן בקרקע בתערובת קומפוסט חול, יחס אחד לאחד, זה לא חשוב, אבל אפשר לראות שאם אנחנו משקיעים בעצם במים מואשרים בחמצן, פה השארנו אותם באמצעות מערכת לייצור ננו בועות, בסופו של דבר אנחנו מצליחים להעלות את תכולת החמצן בקרקע. מה המשמעות של זה? אם תסתכלו באורך אבסולוטי, אנחנו העלינו את תכולת החמצן בחצי אחוז במקרה הטוב, מה המשמעות של זה? בסופו של דבר יש לזה משמעות, בהפחתת פליטה של גזי חממה, שזו המטרה שלנו פה, אנחנו יכולים לראות שזה מראה טפטוף אילי, סרפס, לעומת טפטוף תמון, זה בקרקע כבדה, בחרסית, עם ננובועות ובלי ננובועות, אפשר לראות שבשתי המערכות האלה, בעצם אם אנחנו מחמצנים את תת הקרקע, גם כשאני לא מצליח בעצם להעלות הרבה את החמצן בתת הקרקע, אבל כל שינוי יש לו השפעה מאוד מאוד גדולה, ובסופו של דבר אנחנו מביאים למצב שאנחנו מצליחים להגיע ליבול יותר טוב, ולהפחית פליטות, ולפעמים גם, במידה וזה מתאפשר, גם להוריד את התשומות. אז בעצם נסכם את מה שאנחנו עושים אצלנו, ואיך שאני רואה את זה. אז חקלאות מהווה מקור לפליטת גזי חממה, גם כחלק מתהליך ייצור הדשנים, וכתוצאה מיישום הדשנים בשדה. בעצם כל פעם שאנחנו מיישמים דשן חנקני, אחוז ניכר ממנו, לא מגיע לשימוש של הצמח, וחלק לא מבוטל, מתנדף, אין כגזי חממה, אם זה N2O, חלק כאמוניה, חלק כNO, שזה גזים שלא דיברתי עליהם, הם לא נחשבים גזי חממה, אבל הם גזי חנקן ריאקטיביים אחרים.
כדי לצמצם את הפליטות, ובעצם להוריד את החתימה הפחמנית של חקלאות, יש חייבים להתאים את התשומות, ולהבין מה התשומות הנכונות, אני קורא לזה ארבע הממים, נשמח לשמוע תגובה עם בעד או נגד, זה גם בסדר. יש צורך מאוד גדול להבין יותר טוב מה הקשר בין מה שאנחנו מודדים, ובין המצב בסקלות השדה, לדוגמה, ה-IPCC אומר ש-N2O לרוב נפלט באזור ה-1%, אנחנו רואים שבכל ההשקעה בטפטוף, כמעט בכל המערכות שמדדנו בארץ, הפליטה היא פחות מחצי אחוז, ולפעמים גם פחות מעשירית האחוז, זאת אומרת שזה לא תמיד מספר אחד, ודווקא כשמדווחים ב-IPCC בישראל, שמדווחים ל-OCD, אז תמיד לוקחים את ה-1% כאיזשהו מספר, שהוא לא נכון לגבי מה שאנחנו רואים בחקלאות בישראל. אז יש פה יכול להיות שאנחנו כן יכולים לקבל קרדיט על זה שדווקא פה עובדים הכל כמעט בטפטוף, והפליטות יותר נמוכות, ממה שבפועל נהוג בהרבה מקומות בעולם. ובעצם כדי לעבוד על כל הנושא של פליטה של גזי חממה ולצמצם פליטות של גזי חממה, יש צורך במחקר רב-תחומי, מאחר וזה תהליכים שהם מיקרוביאליים, שהם מושפעים, המיקרוביולוגיה מושפעת מהצמח, והצמח מהמיקרוביולוגיה, והכימיה, והפיזיקה, וחישה מרחוק, ובעצם כל ניסיון לצמצם פליטות של גזים מחקלאות, מחייב איזושהי אינטגרציה וראייה רחבה של קבוצה גדולה, ככה אני רואה את זה, אוקיי? יש שני גזים נוספים שהם NO ואמוניה, שזה גזים שגם עליהם צריך לתת את הדעת, NO הוא גם גז שמייצר אוזון קרוב לפני השטח, ועושה נזק כימי לצמחים, וגם הוא סיגנל בתוך הצמח, שאין כל כך עבודות על מה קורה בדישון, NO גם נפלט, תהליכים מיקרוביאליים, מה קורה בעצם בסביבת הקרקע, אם יש בריכוזי NO גבוהים, איך זה משפיע על הצמח, זה סיגנל כימי בצמח, אמוניה משפיעה המון על הסביבה הטבעית, כי בעצם פתאום יש הרבה חנקן שנכנס לסביבות שבמקור לא היה בהם חנקן, וזה משפיע על הצמחייה ועל מערכות אקולוגיות שלמות. ובנוסף, אני חושב שיש צורך להבין טוב יותר, ועדיין אנחנו לא מבינים מה השפעה של הרכב הגזים בקרקע, בטח שאנחנו מדברים על שינוי אקלים, שגם הרכב האטמוספירה משתנה, וגם הרכב הגזים בקרקע כל הזמן משתנה, בעצם איך זה משפיע על הצמח, ובסופו של דבר, זה מה שאנחנו רוצים לגדל בחקלאות, בשביל זה אנחנו בחקלאות, כדי לגדל צמחים, כדי להזין את העולם. וכל הנושא של שינוי האקלים ישפיע על הטמפרטורה, רטיבות, ריכוזי גזים וכדומה בקרקע, ועל הפליטה של הגזים, ולכן יש להבין את זה יותר טוב. זהו, תודה לכם. אם יש שאלות,